שערי העבודה לרבנו יונה, עובדי הגנו על כל ישראל, באות חפביו, אחר שהוא מקבל על עבון מלכות שמיים והייחוד, הוא מקבל על עצמו חוק משפטי העבודה, על דרך כלל בלשון שהוא כולל משפטי העבודה. ואומר, ואהבת את אדוני אלוהיך. הכוונה באומרו ואהבת, שהוא מקבל על עצמו לעבוד את בורו עבודת האהבה. ולא תהיה כוונתו בעבודה לא מצד העונש, ולא למה אני אקבל שכר. כי העובד את האדון לדברים האלה, לא לאדון הוא עובד, אלא לעצמו הוא עובד. והוא סיבת העבודה, מאהבתו וחמלתו, על נפשו הוא עובד. למה אני נצל מן העונש, או מה אני אקבל מן הטוב? ולא יחוש לאדון מהירה, רק שיהיה תועלת לנפשו בעבודה היא. על כן אין העבודה עבודה, עד שיעבוד את בורו מאהבה, מתוך ידיעת אלוהותו, וכל גדולתו ורוממותו, שהוא סיבת הכל. הוא ברא וחידש את הכל, והוא מלך מושל ואדון על הכל, הוא משגיח על הכל. וכל יכול, וכי לא לבדו ראוי לעבוד אותו בכל מכל כל. ואף כי לא יגיע לעובד הנאה אחרת בעבודתו, רק שזו שהוא אוהב לעבוד למלך, שאין לגדולתו חקר ותכלית די לו בכך. ואין לשיעור לשמחה שיש לו בשעת העבודה, מרוב חשקו ותאהבתו ואהבתו וחמדתו בה. לאהבת בוראו. כאשר יעבוד העובד, כבר ישלים חוק העבודה, כי האדון הוא סיבתה ולאדון לבדו הוא עובד. כן, בואו נראה מה הוא אומר. הרב אומר פה דברים פילי פלאות. אחרי שאמרנו, קיבלנו מלכות שמיים, התחלנו עם חוק העבודה, ואהבת את השם אלוקיך. תנו לכם שהסיבה הכי גדולה שתגרום לאדם לעבוד את השם, זו תהיה אהבת השם. זוהר הקדוש אומר, ככה מביא בעל התניא בספר התניא, רבנו שניאור זלמן מלמד את זכותי הגנוע כל ישראל. אומר רבנו שניאור זלמן, דע לך, אומר הזוהר, יראה ואהבה אילן תרי גדפין. מה זה אומר? היראה ואהבה זה שני כנפיים. כמו שיונה לא יכולה לעוף עם כנף אחד, אתה אומר לכם מה יקרה אם אתה עוף עם כנף אחד, תלך לשם. כנף זאת תעיף לשם. מה נותן איזון? שתי כנפיים, ואז היא יכולה ללכת איפה שהיא רוצה, לכאן או לכאן, היא משחקת. אומר הזוהר הקדוש, שני הכנפיים שמרימים את האדם למעלה זה היראה והאהבה. ואת שניהם צריך. אם יהיה יראה לבד, האדם לא יוכל לעבוד את השם, הוא כל הזמן רק יהיה בפחד. אהבה לבד יבוא להקל ראש. היראה מאזנת את האהבה והאהבה מאזנת את היראה. זה מה שנותן דיסטנס. נותן לאדם גם אהבה וגם לפניו נעבוד ביראה ופחד. שם יחוד קודשה ברכו שכינתה, בתחילו ורחימו. תחילו זה פחד, רחימו זה אהבה. צריך את שניהם. לא שייך זה לבד ולא זה לבד. באה התורה ואומרת, ואהבת את השם אלוקיך. אדם צריך לעבוד את השם מהאהבה. כשיש אהבה, יש הכל. האדם יעשה הכל. אדם עושה דברים מהיראה, אז הוא עושה את זה כמי שכפאו של. אחד עושה, אומר לו, תעשה לי קוסטה, הוא עושה את זה מהיראה, הוא אומר, הלוואי שלא היה מבקש. הוא היה מפחד, יערוג אותו, אז הוא מבין. ואחד שעושה מהאהבה, אז הוא רץ, לפני שהוא מבקש, עוד הוא כבר מביא לו את זה. אחד שאוהב את אבא שלו, הוא רץ לעשות לפניו כל דבר. יש גמרא, מסכת קידושין, המשנה שם מדברת על כיבוד אב ואם. ושם אומרת הגמרא, יש מאכיל לאביו פיסיוני ויורש גיהנם. ויש מטחינו ברחיים ויורש גן עדן. מה זה? פיסיוני זה עוף מאוד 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 משובח, עולה יקר. קילו ממנו עולה מאות. מי אוכל את זה? רק העשירים. אומר, יש מאכיל לאביו פיסיוני, הוא מדואג לאבא שלו, כל יום נותן לו לאכול את העוף הכי יקר, והוא ייכנס לגיהנום. למה? איך הוא הגיש לו את זה? אומר רשי, כגון שאומר לאביו, אכול זקן, אכול, יאללה, תאכל ותשתוק, אל תבלבל את המוח, הנה, יש לך אוכל שתוק. זה, הוא נתן לאבא שלו אמנם לאכול, אבל איך האבא אוכל את זה? הוא אוכל לחם עצבים, מסכן, אוכל ובוכה. אין לו חשק לאכול בכלל. אבל יש מטחינו ברחיים, ויורש גן עדן. מה זה מטחינו ברחיים? לוקח את אבא שלו, נותן לו לטחון, אתם יודעים מה זה רחיים? רחיים גדולות, והוא צריך לעמוד כמו החמור, כמו השור, הוא יסתובב איתם ככה. זה עבודה קשה. אומר רשי, איך זה? כגון שנתחייב אביו לעבוד עבודות קשות ביותר בבית המלך. המלך רוצה לרסק לאבא שלו את העצמות. אומר לאבא שלו, אבא, עזוב, אני יש לי עבודה ברחיים, אני אלך לבית המלך, אני אקבל את המלכות, אני אקבל את זה, אתה תעבוד ברחיים במקומי. אומנם נתן לאבא שלו לעבוד ברחיים. אבל למה עשה את זה? כדי שאבא שלו לא יסבול. זה הבן הזה, גן עדן. תראו הבדל, זה מתחיל אותו ברחיים גן עדן, זה מביא לו פיסיוני. זאת אומרת, זה לא מה הבאת, איך הבאת?
הייתה פה אהבה, הייתה פה נתינה של... אתה יכול לבוא לך אורח הביתה, ויש אחד שהוא עשיר גדול, אבל אם כמו העשירות שלו, ככה קמצנות שלו. תמע אבו כבונה, הולך למות. אז שבא לו אורח, אז הוא כותב, ברוך אתה בבואך וברוך השם בצאתך. טוב שבאת, מתי אתה הולך? הוא סובל. אבל בגלל הגאווה שלו, כשמגיע האורח, שלום. כן. טוב, בוא, שב, בוא. איזה פרצוף הוא קיבל אותו? חמוץ. הוא מרגיש לא נוח, הוא מרגיש שהוא לא רצוי פה. מביא לו ופלי מצופים, מביא לו זה, מביא לו זה, מביא לו דברים הכי יקרים שמה לשולחן. אין תרצה לאכול, זה לא עובר לך פה. הוא ישר ילך. יש אחד אחר, דופק בדלת של חבר שלו. והוא, טוב לב, רחמן, בעל חסד, אבל עני מרוד. אז הוא, וואו, ברוך הבא, כפר עליך, מחבק אותו, כנס, שב, מחילה, אין לי הרבה. אבל מה שיש לי נוכל ביחד. הלך הביא לו, מציות. אז המציות האלה מגישים אותם עם פטיש או גרזן או עם מזמל. שמה זה מה יש, אבל אתה יודע, זה קשה, אבל אתה יודע, אם אתה מטביל את זה בתה, זה מתרקח. זה ברוך השם, זה מתרקח. פה, עם כל זה הוא יוכל. זה לא איך אתה, זה לא מה אתה מביא, אלא איך אתה מביא. זאת אומרת, איך האדם מגיש. אנחנו עוד מעט מקרבים לספר ויקרא. ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור אדם, כי יקריב מכם קורבן אדוני מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם. לאחר מכן, התורה מונה שם את סוגי הקורבנות. אחר כך, אחרי הקורבנות של עולה, חטאת, שם, אז זה התורה מביאה, ונפש כי תקריב קורבן מחצולת. מי מקריב סולת? אני. מה זה סולת? זה עולה גרוש וחצי. אין לו כסף, לא לפרה בכלל, לא לכבש, ואין לו כסף אפילו להביא עוף. מה הוא מביא? סולת. קונה 5 שקל. איך התורה קורה לו? ונפש כי תקריב. שואלת הגמרא מסכת מנחות. למה התורה שינתה פה? שם כתוב אדם כי יקריב מכם, ופה כתוב ונפש כי תקריב. אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, זה שאין לו כסף, והוא מתבזה, הוא בא מביא סולת. כל אחד בא לבית המקדש עם איזה פרה, זה בא עם כבש, כל אחד בא, אז הוא בא ככה בהרגשה טובה, אבל העני הזה, הוא בא עם הסולת, הוא הולך ככה. עכשיו, אני לא יראה מה הביא, זה פדיחה. אומר הקדוש ברוך הוא, ונפש כי תקריב, זה בא ומקריב לפניי בבושה, מעלה אני עליו כאילו נפשו יקריב לפניי. זאת אומרת, מזה למדו חכמים. זה, פה, זה הגמרא הזאת, מסכת מנחות, זה המקור. מכאן שנו חכמים, אחד המרבה, ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לאביו שבשמיים. זאת אומרת, יכול להביא... ערים וגבעות, אבל איפה הלב נמצא? כתוב שאת הכותל המערבי לא נחרב בגלל שהוא נבנה מכספם של העניים. אל זה הביט אל עני ונחי רוח וחרד על דברי. יכול להיות אחד עשיר, יביא ויביא, אבל הקדוש ברוך הוא מואס בו. לך, למה לי רוב זבחיכם? לא רוצה אותך. את מי אני רוצה? עני ונחי רוח. הוא בא בהכנעה, באהבה. כשאדם עושה דברים באהבה, הוא רצוי לפני השם יתברך. גם אנחנו, בני האדם, מבינים את זה גם אצלנו. תדעו לכם, שהאדם בנוי כמו הבורא. אתה שורש. הקדוש ברוך הוא השורש ואתה ענף מן השורש. כך כתב בעל הסולם בשם הבעל שם טוב הקדוש. שאנחנו ענפים מהשורש. שורש וענף, הענף מה שיש בשורש, יש בענף. לא יכול להיות ששורש של תפוזים יוציא אבטיחים. אין דבר כזה. מה יש בענף? יש בשורש. מה יש בשורש? יש בענף. אז אם אנחנו ענפים מהבורא, אז אנחנו דומים לו. אנחנו דומים לקדוש ברוך הוא. מה שאצל הקדוש ברוך הוא זה דבר שהוא לא אוהב, שלא מצוי בו, אין את זה אצלו, יהפך לנו לצער ולמכאוב. מה שאצלו דבר טוב, אצלנו יהפך לשמחה. אומר, תראה, בן אדם, יש מה שנקרא נעמה דקיסופה. מה זה נעמה דקיסופה? מן דאכיל דלאו דילה, בית להסתכל לבאפה. מי שאוכל משהו שלא שלו, מתבייש להסתכל בפני הנותן. למה? מאיפה זה בא הדבר הזה? למה האדם מתבייש לקבל? האדם שמסכן היה צריך לפשוט, להתרגל לפשוט יד, זה בושה גדולה. נותנים לו, הוא מתבייש. למה אתה מתבייש? הוא נתן לך.
מה יש להתבייש? אלא מכיוון שהדבר הזה בשורש שלנו איננו. בבורא יתברך לא מקבל מאף אחד. אף אחד לא יכול לתת לו כלום. ממילא אצל בורא יתברך אין נמצא מציאות של קבלה, לכן כל דבר כזה אצלנו הופך להיות צער ומכאוב. אתה מקבל, אתה מתבייש. למה? כי אין את זה בשורש שלך. ככה, כל דבר, תדעו לכם, זה הולך שורש וענף, שורש וענף. חלוקי אחד מצלנו צריך לדעת. אני צריך לרצות את מי שאמר והיה העולם. אני לא צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא כדי שייתן לי או שלא יעניש אותי. ואהבת את השם אלוקיך, עשה דברים באהבה. איך אומר התנא באבות? אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא יביאו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס וימורה שמיים עליכם. משמע שייצור לאדם יראת שמיים, מתוך האהבה מגיעה היראה הגדולה. שזה פלא, שלכאורה אהבה ויראה זה תרתי דסתרי. לא. אהבה, יראה, תרתי דסתרי. מי שאני ירא ממנו בדרך כלל, אני לא רוצה לאהוב אותו. הוא מפחיד. לא אותי. אתה רוצה שהוא יהיה פה? הלוואי שילך. כן או לא? נכון, ככה זה עובד. אבל אצלנו, אצל הקדוש ברוך הוא, זה לא עובד כך. שם זה בדיוק להיפך. כמה שהאדם אוהב את הקדוש ברוך הוא יותר, מתגרגל באהבה, זה מחדיר בו יראה. וזה, אמרתי לכם, זה יש רבנו יונה. רבנו יונה בפרק אין עומדים, מסכת ברכות, שם כתוב, אין עומדים להתפלל, אלא מתוך כובד ראש. שם הגמרא אומרת, מאיפה יודעים את זה? אומרת הגמרא שנאמר שתחוו להשם בהדרת קודש. בהדרת קודש וחרדת קודש. אחר כך הגמרא אומרת שנאמר, מאיפה יודעים? שנאמר וגילו ברעדה. מה זה גילו ברעדה? גילו זה לשמוח. ברעדה זה פחד. תגידו לי רבותיי, פחד וגילה זה שני דברים שמתחברים ביחד או לא? ממש לא. אדם שפוחד, הוא לא יכול להיות שמח. ואדם ששמח, הוא לא פוחד. יסתרתי דסתרי. את השאלה הזאת שואל רבנו יונה. זה רבנו יונה שלנו? אותו רבנו יונה שואל את זה במסכת ברכות. שואל רבנו יונה, והרי הגילה והרעדה, שני הפכים הם. איך יכול להיות גילו ברעדה? אומר רבנו יונה, דע לך שכל הדברים הללו שאתה אומר גילו ברעדה, שתי הפכים הם, זה רק בענייני העולם הזה. אבל אצל הצדיקים, אתם יודעים מה, אני לא רגוע עד שאני לא אקרא לכם את זה במילים שלו. תביא לי רגע מסכת ברכות. משקפיים בבקשה כבר. אין ברכות? שמע את הלשון שלו, זה פעילי פלאות. תודה. את הלשון של רבנו יונה, תראו איזה יופי. וגילו ברעדה, אומר רבנו יונה, במקום גילה שם תהיה רעדה. טעם הדבר, כדי שלא יימשך מתוך השמחה לתענוגי העולם וישכח ענייני הבורא. על כן צריך להרביב זה עם זה, כדי שיהיה על הקו הממוצע. בסדר? זה הסבר. אומר הרב, ופשטה דקרא ככו, שאף על פי שאצל בשר ואדם היראה והשמחה הם דבר והיפוכו, שבשעה שהאדם מפחד מזולתו, הוא עומד נרתע ודואג, אבל הקדוש ברוך הוא איננו כן. הקדוש ברוך הוא מתכוון, לא הקדוש ברוך הוא, כאילו אנחנו שעובדים אותו. כי עד רבה, כשאדם מתבונן בגדולתו וירא מפניו, ישמח ויגיל באותה יראה, מפני שבאמצעותה מתעורר לקיים המצוות, וסס ונעלס בקיומה, כי יודע כי שכרו איתו ופעולתו לפניו. ועל שמחה כזאת תמצא שאמר בפסוק אחד עבדו את השם ביראה, פסוק אחר עבדו את השם בשמחה. רוצה לומר תעבדו את השם ביראה, ובאותה יראה תשמחו ותגילו בה כמו שאמרנו. ואף על פי ששמחה אחרת אסורה, כמו שהוזכר למעלה, שלאדם הזה יגיע לידי הוללות, שמחה זו מותרת ומחויבת, כמו שנאמר תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה וטוב לבב ומרוב כל. שמעתם מה הוא אומר? זאת אומרת רבותיי, שבענייני עבודת השם, אדם שמח שהוא מגיע ליראה. אמרנו על זה פעם, עכשיו בסייעתא דשמיא, כל כך יפה, תראו כמה הוא אמיתי. בדרך כלל אני מספר את זה, אני אומר את זה ככה, לפני ראש השנה. אמרתי כך, לפני ראש השנה בכיפור. היה אדם אחד, עשיר גדול,
אבל מה שווה העושר שלו אם הוא לא בריא בר מינן? לא שווה גרוש. הלך לישון בלילה, בבוקר, הוא קם. אבל הוא לא קם. הוא קם, העיניים שלו נפתחו, הוא יכול לדבר, אבל שום דבר בגוף שלו לא זז, הוא משותק כל הגוף, בר מינן. נתן צעקה, כל הבנים והבנות שלו, המשפחה, כולם נחרדו, באו לשם. מה קרה אבא? אבן דומם, בר מינן, לא יכול לזוז. וואי, איזה בעלה. מיד לקחו אותו לבית חולים, יש להם כסף, הכסף יענה את הכל, צ'יק צ'ק, קיבלו, טק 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 טק, רופאים פרטיים, עניינים. הרופא בדק, אמר, חברים, זה משהו נורא והיום, יש רק מנתח אחד בעולם שיכול לעזור לאבא שלכם, זה מנתח, אין לו שני, הוא הכי טוב בעולם. הוא נמצא בסוף העולם שמאלה. כאשר אליו הרופא דיבר איתו, אמר לו, 250 אלף דולר, אמר לו, כבר 300, חסר להם כסף, תן לנו את אבא שלנו. מיד הטיסו אותו, משפחה ביחד איתו, הגיעו לרופא, מיד הכינו את הכל, הכינו אותו לניתוח, ואמר להם, חבר'ה, הניתוח הזה יארך בערך 6-8 שעות. אתם תשבו בחוץ, תתפללו. אין מה לעשות. או יצליח, או לא יצליח, בואו תתפללו. 50 לפה, 50 לשם. להפסיד מה אין. בקיצור, רבותיי, הם יושבים בחוץ, המתח שם מטורף. כל דקה עוברת כמו נצח. 6 שעות, 7 שעות, 8 שעות, נהיה 9 שעות, הם הולכים למות. נפתח את הדלת, נו דוקטור, מה הולך? חבר'ה, עשיתי ניתוח. ניתוח היה. הוא בינתיים רדום. לדעת אם הניתוח הצליח, זה רק אחרי שהוא יתעורר, אז יכולו לבדוק. טוב. חכים, הבן אדם מתעורר מהרדמה, וכל המשפחה מסביבו, והוא שומע. הרופא אומר, נו, איך נדע מה קורה? אמר להם, אני אגיד לכם. אני לוקח עכשיו מחט, ואני דוקר אותו ממחט כזאת ארוכה, מכניס לו. אם הוא יצעק, אז אתם תשמחו. אם הוא לא יצעק, אז תבכו. דעו לכם, שאם הוא יבכה, אם הוא יבכה מכאב, יש לכם סיבה לשמוח. הוא שומע את זה. הוא לוקח מחט, רק! ואותו אחד ירגיש כאב כזה חד, ואז הוא עושה ככה. הוא בוכה וצוחק ביחד. תגידו לי למה? מצד אחד הוא בוכה מהכאב, מצד שני מה? הוא שמח, אני חי. הניתוח הצליח. הוא לא משותק. הרגש עובד, הכל טוב. רבותיי, זהו בדיוק מה שקורה כאן. אדם הולך בעולם הזה נכה, משותק. אתם יודעים מה זה משותק? לא מרגיש את השם. אני ואפסי עוד בר מינן. הוא לא רואה בורא עולם, לא רואה כלום. הוא משותק, אין לו יראה מהשם, אין לו אהבה לשם, אין לו כלום. איי, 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 רבותיי, ברגע שהוא פתאום מרגיש יראה, הוא מניעה בשיא השמחה. בוא הנה, אני לא משותק, אני חי, אני מרגיש את השם. עכשיו אתה מבין מה אומר רבנו יונה. רבותיי, צריכים לדעת שאהבת השם זה אחד הדברים הכי גדולים שיכולים להימצא על האדמות. אם אדם באמת יחדיר לעצמו אהבה לשם, והרמב״ם שואל, איך אפשר לאהוב את השם יתברך? אומר על ידי שיהיה מביט ומתבונן בברואיו הנפלאים. תסתכל, תסתכל, תסתכל על הבריאה. תסתכל על הבריאה. תבדוק. תביא לי את הטלפון שתראה גם המשרה. רוצה לקרוא לכם משהו. נקרא לכם רק את ה... מישהו שלח לי איזה משהו, איזה... שמכיר את נתנאל. אז הוא... שלח לי משהו, אומר לי, הרב, תסתכל ותראה מה שזה. תראו מה אומרים הפרופסורים. החכמולוגים הגדולים שהם מרגישים כאילו הם אלוהים, הם יצרו את הבריאה. אז תסתכלו מה הם כתבו הטיפשים, ואני לא מבין איך הם כותבים את זה, הם לא פחדים לכתוב את זה, כאילו זה מראה שהם מטומטמים. אבל בואו תשמעו, תראו מה הם כתבו. כדי שחלבון אחד קטן, חלבונים בגוף, באורך של 150 חומצות אמינו ייווצר לבד, שהוא ייווצר לבד, זה כמו לחפש אטום אחד בתוך טריליון גלקסיות כמו שביל החלב. אתם יודעים מה זה גלקסיות שביל החלב?
זה מיליונים של שנות אור. אוקיי, כדי להמחיש את זה יותר, כדי שגנום אחד יצליח ליצור חלבון באורך 150 חומצות אמינו, הוא צריך לחפש לבד ללא התערבות, לא יודע, יש פה אחד, ושמונה מיליון אפסים הוא שם פה, כן? פעמים. זה לחלבון קטן, החלבון הכי ארוך בגוף שלנו באורך של 34,000. הוא אמר על 150. 34,000 חומצות אמינו. שמעתם? אז החכמולוגים האלה אומרים, לא רק החומצות נוצרו, כל האדם, הכבד, והלב, והכרס, והמעיים, וכל המערכות, והעין, שזה המצלמה הכי מדויקת בעולם, אין דברים כאלה, איך משתנה הצמצם הזה בחושך ובאור, הכל מדויק, והעיניים של הנץ, הגמרא אומרת שיש עוף שקוראים לו רעה, הוא עומד בבבל ורואה נבלה בארץ ישראל, פילה פלאות, איזה מצלמות, יש עופות לילה, אז הם רואים, יש להם שפנפנים של הצבא, הוא רואה בראיית לילה, פילה פלאות, יש לך עטלף, שהוא טס, והוא עוור, אין לו כלב הנחיה, והוא לא הולך עם הכל. רבותיי, הטלף הזה זורק קול. הוא זורק קול, זה מחזיר לו לאוזן. אם יש מולו איזה עצם, זה מחזיר לו לאוזן, לא שיש פה משהו, הוא יורד. רבותיי, הוא טס במהירות. בואי נה, איזה אלוף זה, זה נהג מרוצים זה. אתם ראיתם באיזה מהירות הטלף טס? זה מטורף. עשו בדיקה. קראתי על זה פעם. עשו בדיקה לראות עד איכן. רבותיי, קור הכביש היה, הטלף עבר מתחת. איזה אוזן יש לו? מה מחזיר קור הכביש? איזה קול הוא מחזיר? מדויק עד להפליא, בכלל לא מרגיש שהוא עיוור. מטורף, מטורף, מטורף. כמה משוגע צריך להיות? הנחש, מי שלא יודע, חרש. כמו פטן חרש יעתם אוזנו. אין לו אוזניים. והוא מדויק. הוא יכול לזהות את הטרף שלו במרחקים. איך? לשון הרע. זה שבא על הלשון הזה, שדיבר על לשון הרע לקדוש ברוך הוא, עושה עם הלשון. רבותיי, עם הלשון שלו, הוא מרגיש את הלחות באוויר, הוא יודע מי עומד מולו ממרחק. גם אם הוא עיוור, אחרי שהוא משיל את האור שלו, הוא נהיה עוור, הוא מאוד מסוכן באותו תקופה, הוא מזהה מי מולו, הוא יודע מה הגובה שלך, מה המשקל שלך, באיזה מרחק קטן ממנו. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה מטורף. מי נתן לו את החיישנים האלה? זה ברפאל, עשו לו, כן, כל מיני מערכות, אתה יודע כמה אדם יכול להיות משוגע? כמה? כמה אפשר להיות משוגע? אתם יודעים איזה דברים יש בבריאה שלנו? פילים. אתם יודעים, פילים הולכים במדבר. הם יכולים ללכת לפעמים 5, 6, 7, 10 ימים בלי מים. מאיפה הפיל יודע איפה יש מים? אתם יודעים מה שהוא עושה? ראיתם פעם? הם מורים את החדק למעלה, הוא עושה ככה. הוא נושם, ולפי זה הוא מזהה באיזה אזור יש מים. רבותיי, כל העדר הולך אחריו ומשיגים מים. מה זה הדבר הזה? תגיד, מה זה? זה שנורקל? מה זה? מה הוא עשה פה? בית משוגעים. רבותיי, זה משוגע. אנשים מטורפים. מטורפים, אין אחד עוצר לחשוב, ריבונו של עולם, מה זה הבריאה הזאת? מי ברא אלה? מה הרמב"ם שאתה תתבונן? מה אנשים מתפעלים? כשאדם מתפעל הרי הוא אוהב מישהו. וואי, ראית יד, היא מתה עליו. מה אתה מת? תחיה, למה אתה מת? ראית איזה גול. הוא מעריץ אחד שבועץ גולים. הוא מעריץ איזה צייר. הוא מעריץ איזה אחד שעשה יצירות קומפוזיטוריות. בח, פלסטיק, ואני יודע מה... מוצרט, כל ה... וואי, איזו יצירה! על מה אתה מעריך? אדם מתפעל משלמות. למה? כי השורש שלנו זה שלמות. אז אנחנו פעלים משלמות. אבל אתה, אם אתה כבר מתפעל משלמות, תתפעל משלמות אמיתית. לא מאחד שצייר על ציור, ואתה אומר, וואו, ממש לגעת בזה. איך הגמרא אומרת? אין צור כאלוהינו, אין צייר כאלוהינו. אדם מצייר צורה על גבי כותל, ולא יכול להטיל בנשמה. אתה יכול להחיות אותה? מה, אתה יכול לעשות גולם מפרג? אתה יכול להיות גולם מפרג אולי. לא? והקדוש ברוך הוא צר צורה ונופח בנשמה וצר צורה בתוך צורה. זאת אומרת, האימא ויוצרת לה בתוך הבטן ילד, שניים, שלישייה, שישייה, עשרה. וואו, היה איתה אחת, איזה רוסיה, ילדה עשרה, בעלה ברך, לא מוצאים אותו עד היום. שמעתם? סיפור היה לפני כמה זמן. עשירייה ילדה. מה זה? חולדה? טורף. אתם יודעים מה זה? מכה חתניה בעל 10 ילדים? תחשבו על זה. ישר, על הלידה הראשונה אתה מרובת ילדים. איפה יש דברים כאלה? אתה בא עכשיו בולד, וכל אחד מקבל בדיוק, יש לו טבור מחובר לאמא, וכולם יונקים, וכולם מקבלים. מה זה? מה זה היצירה הזאת? ואנשים ממשיכים לחיות, כאילו לא קרה כלום. איזה חכם רואה את הנולד? הפשט רואה את הנולד, יודע להתבונן הלאה. סוף מעשה מחשבה תחילה. אבל איזה חכם רואה את הנולד? החכם הגדול זה שמסתכל על התינוק שנולד. תתבונן בו, תסתכל, תראה מה זה.
תגיע לאהבת השם, תראה, השתבח שמו לעד, ילד, קטן, תינוק, תראה איזה יופי, תראה איך הוא גדל, תראה איך הידיים שלו גדלות ביחד אותו גודל, תראה איך היד אחת הייתה ככה ואחת ככה. הכל מדויק, האצבעות מדויקות. ראיתם האצבעות שלנו איזה יופי? כל אחד יותר גבוה מהשנייה שאתה סוגר, כולם נהיו אותו גובה. תראה לך שכולם היית סוגר וכולם אחד פה, אחד פה, אין תקע לך פה. שום דבר לא מסתדר. השם עשה לך ציפורניים בראשי האצבעות, בשביל מה? תראה לך היינו בלי ציפורניים. אתה רוצה לתפוס משהו, אתה לא יכול. אתה רוצה לגרד, אתה לא יכול. מה אתה יכול? הכל כל כך מדויק והכל כל כך נפלא. שיניים שלך. יש לך תוכנות, יש לך ניבים ויש לך חותכות. תראה לך שהניבים יושבים לך פה. היית נראה כמו גודזילה. מה היינו? מה? ותראו, כשם עשה שיניים לאריה, שיודעות לאכול בשר. כשם נתן מבנה לגוף לצבוע ככה, ראיתם איך הוא הולך? הצבוע לא בנוי ככה, הוא הולך ככה. אתם יודעים למה? הוא מסוגל להרים משקלים פי 10 ממשקל גופו. זה מטורף, זה בעל חיים משוגע. רבותיי, נמר לקח פגר של תאו, העלה אותו על העץ. אתם יודעים איזה כוח צריך פה בצבא? אתם חושבים על זה, רבותיי? זה לא עשוי מפלדה, זה עצמות. בנה, זה מטורף עד להפלים. מי ברא אלה? תעצור שנייה, בן אדם. מה הולך כאן? מי עשה את זה? מי עשה את זה? יש לך בתוך הים יונקים, שגם הם מניקים את ילדיהם, אפילו דגים. זה מטורף. מי ברא אלה? קרישים. יש לך שם את הלוויתן הגדול, יש לך שם את הדולפינים, גלי סונר, הם מתמוטטים ומדברים זה עם זה, משוגע לגמרי, בוא נעת, מה זה אנשים מטורפים, אף אחד לא עוצר לחשוב, מה זה הדבר הזה? עשית ברכת הלבנה, מה זה הלבנה? ירח משפיע על גאות הים ועל השפל, כוח המשיכה, הכל כל כך מדויק, אם לא פה כוח משיכה, כולם נופים באוויר, ופה יש כוח משיכה, בכוכבים אין, רק פה מקום יחידי בעולם, מקום יחידי בכל הגלקסיות, מקום שיש בו חמצן. בדיוק המקום שנמצא בו האדם. מי עשה את זה? תגידו לי אתם, מי עשה את זה? זה היה... שמע, אדוני, אתה צריך ללמוד. יש אבולוציה, בלבולציה, אינסטלציה. כן, ככה עובד. מקשקשים לאנשים את השכל. תגיד לי, מה אתה מדבר? תסתכל איזה יופי. אין מקום שבו יתכנו חיי אדם. אמרתי לכם פעם, באו לרב... באו לרב, לא מחבר לי השם שלו, באו לרב שהרבי עליו שלום, באו אליו, ואמרו לו, הרב, נוסעים לירח, פעם ראשונה שולחים את הירח, אתה אסטרונאוט, אמר, בשביל מה בירח, מה יש להם שם? אמרו, לא רוצים לבדוק, מה יש שם, אין שם? רוצים לראות אם יש חיים שם. אמר להם, לא חבל על הכסף שלהם. שיבואו, שאלו אותי, אני אענה להם, בלי לעלות. מה כתוב? זוהר הקדוש. פתח אליהו הנביא זכור לאותו ואמר, ריבון על מין, דן תוחד ולא בחושבן. כתוב בהמשך. ובערעה. מה זה ובערעה על הארץ? אילנין ותשעין. אילנות ותשעין. אילנין ותשעין ועסבין ועשבין. וחיוון וחיות ועופין ועופות. ונונין ודגים ובני נשע. כתוב בזוהר שרק פה יש. שלא יחפשו חבל להם על הזמן. הוא הלך הביא חול. מה חיפשתם? לאן הלכתם? תפתחו את התורה, הכל, הפוך בה, הפוך בה, דקול הבא. שב לך איזה זקן בירושלים, אומר לך מראש, בלי את חללית, בלי כלום, אומר לך מה יש שם. אז למה הלכת? אנשים טיפשים. אין חיים באף מקום. זה המקום היחידי שיש בו חיים. חמצן שאתה נושם, בן אדם. אתה יודע מה זה? אם אין לך חמצן, אתה מת. זה המצרך הכי הכי, אתה יודע, בספר חובות הלוואות הוא כותב, תראה, הקדוש ברוך הוא בנה את העולם. משהו שהכי נצרך, יש אותו כל הזמן בחינם. וזה האוויר שאדם נושם. יותר, פחות נצרך, זה המים, קצת צריך לחפש אותו יותר. מזון, פחות נצרך, עוד יותר צריך לחפש אותו יותר. אבנים טובות ומרגליות, שזה לא כל כך נצרך, תשבור את הראש שלך, תחפשן הכסף כמה תמונים, לך תהפוך את העולם. יש עולם מדויק, איך הכל מסודר עד להפליא, כל בעל החיים יש לו בדיוק את הכלים שהוא צריך. תראו לעצמכם שלנשר היה המקור של יונה. איך הוא היה יכול לפרק נבלות? הנשר, רבותיי, לא רק שיש לו מקור, המקור שלו... הוא יכול לקלף בשר מבעל חיים איך שהוא חי, ולתלוש אותו. אתם יודעים איזה מקור יש לו? כל קטר שתביא זה בדיחה לידו. הלשון שלו דביקה, אם הלשון הוא עושה ככה, הוא מושך בשר. זה מטורף. מי ברא אלה? רבותיי, אנשים משוגעים. לתוק יש שינה, יש פה בדיוק מתאים לפצח אגוזים. התוק, הציפור ההיא, יש לו בדיוק את המזון שתאכל את הזרעונים שהיא צריכה. מי עשה אלה? תגידו לי אתם. לפיל, יש שיניים, אין לו שיניים.
יש לו פה כזה חספוסים פה, הוא אוכל ככה. אתם יודעים? אתם יודעים איך פיל מת? שנגמר לו השיניים, הם נשחקו, גודל לו מערכת חדשה. בפעם השנייה, גודל לו חדשה, בפעם השלישית נגמר לו השיניים, הוא לא יכול לאכול, מזה הוא מת. זה פיל. אתם יודעים שהפילים עושים הלוויה לקרובים שלהם? אתם שמעתם על זה? זה מטורף, אתם רואים את זה, אתם מתעלפים. איזה מערכות יש בבריאה, בטבע, מה שהשם הטביע בבעלי החיים, זה מטורף. אלמלא ניתנה התורה, הגמרא אומרת, אם לא הייתה ניתנת תורה, היינו למדים מבעלי חיים, היינו למדים איך לחיות. מלפנו מבהמות הארץ ומעוף השמיים חכמנו. מה זה? אם לא הייתה ניתנת תורה, היינו לומדים צניעות מחתול. צניעות מחתול, מי לימד אותו שצריך לחסות? מה, מפחד מהפקח? לא. הוא חופר, עושה, סוגר. היינו למדים צניעות מחתול, גזל, מי נמלה? נמלה לא גונבת. הגמרא מספרת על רבי שמעון בן חלפתא שהיה בעל מעשים והיה בודק כל דבר. ואמר שלמה המלך אמר, שלמה המלך אמר, שמה? שהנמלה היא לא גונבת. לכה למלה, עצל רדך וחכם, שאין לה, שאין לה קצין ומושל. אמר, מי אמר שאין לה קצין ומושל? אמר, אני אבדוק. אני אבדוק. הלך, עשה צל. הנמלים אוהבים להודיע לחברות שלהם שיש צל, בשבילהם זה יום טוב. אז הם יוצאים החוצה, מה הוא עשה? עשה צל. עכשיו הנמלים יהרו להיכנס בפנים כדי להודיע שיש צל בחוץ. הוא מיד הסיר את הבד, הם יצאו החוצה, הוא ראה אותם איך הם הורגים את אלה שהודיעו להם שיש צל. אמר, הנה, סימן שאין להם קצין למושל, איך הם מסוגלים להרוג אם יש להם מושל? לא יכולים להרוג. אז הנה, אין לה קצין למושל. הלאה, אמר, בוא נראה אם היא גונבת או לא גונבת. סימן נמלה אחת בצבע, והנמלה הזאת הייתה, היה לה בפה איזה גרגיר חיטה, הוא הוציא לה את זה, וזרק את זה באמצע המחנה, שכל הנמלים. הוא רואה כל נמלה מגיעה, מריחה, עוזבת. מריחה, עוזבת. מריחה, עוזבת. מריחה, עוזבת. אותה נמלה עם הצבע הגיעה, הריחה, לקחה והלכה. ידע שזה שלה. הם גונבים? הם לא גונבים. נמלה לא לוקחת מן הגזל. גזל מן נמלה. עריות מיונה. רש"י מסכת ביצה אומר שכל פעם שהיונה מטילה, שני ביצים. אחד זכר, אחד נקבה. אלה יהיו בני זוג לעולם. ואם אחד מת, לעולם לא ילך עם אחר. הם לא הולכים לשלום בית, הם לא רבים, הוא לא עושה לצו הרחקה, היא לא עושה... חיים כמו זוג יונים. יש כאלה כתוב להם על הדלת פה, חיים כמו זוג יונים. אתה יודע מה זה כמו זוג יונים? יום אחד הוא עף מהחלון הזה, ושני שלום עפה מהחלון השני. זוג יונים. צריך ללמוד. וצניעות מתבלו, והיינו לומדים גם... היינו דרך ארץ מתרנגול. הגמרא אומרת שתרנגול מבטיח להקלה שלו בגד ארוך, אני אקנה לך מתנה. הוא יודע איך לרצות אותך. הגמרא אומרת, הוא פושט את הכנף שלו ככה, עליי. זה שהוא לא קונה בסוף זה לא משנה, מבלבל את המוח, אבל הוא אומר, הוא לפחות מבטיח. אבל זה צריכים לדעת. אם אדם מתבונן, אתה תגיע. איך היינו מגיעים? תתבונן. מלפנו מבהמות הארץ, אומר שפמה ושמיים מחכימנו. אדם צריך לדעת שאני צריך להגיע לאהבת השם. לא לדחוק את עצמי להגיע לאהבה. לא, אהבה לא באה בלחץ. צריך להתבונן ולהגיע לאהבה הגדולה. בואי נצטקל שלמות שאין שלמות כדוגמתה. תראה איזה צבעים יש לציפורים. אחרי זה להתעלף, אני אומר לכם, אתה רואה את הצבעים של טוקים, צבעים של פרחים. יש תקופה שיש בנגב מה שנקרא דרום אדום. אתם יודעים מה זה? כולם הולכים לראות את זה. כל האזור שלנו, הכל לצבע אדום. כך סיפר לי דניאל מחצרים. כולם באים, אתה רואה אנשים באים, הכל מלא, משתגעים אנשים. הולך לאזורים, אתה רואה רקפות, אתה רואה, אתה הולך לצפון, עכשיו בפסח, הכל ירוק, הכל כל כך יפה, כל כך מדויק, הזרימה של המים. מי ברא אלה? מי ברא אלה? אתם יודעים שקרח זה דבר פלא. קרח, כשהוא קופה, אז מה היה צריך לקפוא? היה צריך לקפוא הכל. תראו לעצמכם שקרח היה קופה, היה קופה הכל, כל העולם היה נחרב. מה שקורה זה, הקרח זה הדבר הפלא, שהקרח בעצמו, הוא, שימו לב, תמיד שיש מקומות שיש בהם מחלים, והם קופאים, מה קופה? רק החלק העליון. שבור, למטה יש מים. איך זה יכול להיות? למה למטה גם לא קפה? קרח זה החומר המבודד הכי טוב בעולם. יש אנשים רואים את הבתים של האסקימוסים עשויים מקרח, אומרים בטח איזה קר בפנים. לא ראית בחיים שלך בית יותר חם מבית של אסקימוסים.
אין משהו חומר מבודד בעולם. תהפוך את העולם כמו הקרח. זה היגיון? תגידו לי אתם. פה לפלאות. אדם שקפו לו הידיים. מה יחמם לו את הידיים הכי הרבה? שלג. קח את השלג, תעשה ככה, ישרוף לך הידיים. אתם יודעים את זה או לא? זה מטורף. בואנה, מה זה? מה הולך כאן? מי עשה את זה? אנשים מטומטמים. אני אומר לכם, רבותיי, אנשים דפק להם השכל. תעצור שנייה. מי ברא אלה? מי ברא? אף אחד לא רוצה לחשוב, אף אחד לא רוצה להתבונן. כולם ממשיכים במירות חייהם. כאילו, הלו, ברמיה הנביא היה צועק על בני דורו, אל תהיו כסוס שוטף במלחמה, במתג ורסן עדיו לבלום. אל תהיו כפרט, כסוס כפרד אין נבין. לא מבין, לא מתבונן, לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלכו. שאתה תתבונן, שאתה תסתכל, שאתה תראה איזה בריאה מופלאה, איזה יופי, כמה הכל כל כך יפה. את הכל עשה יפה בעיתו, עוד מעט מגיע חודש ניסן, כולנו נצא לברך ברכת האילנות, ברא בעולמו בריאות טובות, לענות בהם בניית, לא חיסר בעולמו כלום. אין פריט אחד שמישהו יכול לבוא להגיד שמה זה חסר. אין דבר כזה. אין דבר כזה. הכל מדויק עד להפלי. הכל מדויק עד להפלי. אתה הולך על הרגליים, נראה לך שזה הגיוני? לא הגיוני עכשיו. מאיפה קיבלת שיווי משקל? למה אתה לא נופל? איך אתה נוסע על אופניים? תגידו לי. אתם יודעים, זה משוגע. אתה נוסע על אופניים, שני גלגלים. רגע, למה שלא תיפול? יש לי איזון. מאיפה, מי נתן לך איזון? מה, עשית איזון גלגלים? מה זה איזון? אוזן, מלשון איזון. החומר באוזניים, יש לך טיפה אחת פה, טיפה אחת פה. שתי הטיפות האלה זה האיזון של כל הגוף שלך. אם חסר לך טיפה, קצת באוזן טיפה כזאת, קצת מהטיפה, אדם סובל מסחרחורות ונופל. יש אנשים שלא מסחרחורות, לא יודעים מה זה, בודקים, חסר להם בנוזל שבאוזן שלהם. מה זה? איך דבר כזה מחזיק את כל הגוף? בן אדם 180 קילו, 200 קילו, הטיפה הזאת, מי עשה את זה? אתם חושבים ביחד איתי, אני אומר לכם, מי שמתבונן אומר, בואי נה, מה הולך כאן? מה הולך כאן? מי ברא אלה? מי ברא אלה? בני האדם חושבים שהם גילו את העולם. אתם יודעים שהנמלים בעצמם הם גם רועות? נמלה יש לה מרעה? יש לה נמלים פרות? והם חולבים אותם? אני מדבר שטויות, זה נשמע מוזר, יש לה נמלים, הם לוקחים עשבים ומורידים את זה למטה למטה בתוך, יש להם רקע מקומות בבתים שלהם כמו כתיבת נוח, אוכל, זה, זבל, הכל מסודר. איפה שיש את הזבל הם שמים שם מצעים שזה נרכב ויוצאים משם רימות והן גדלות, הם רואים אותם, מביאים להם אוכל, מוכרים, מביאים להם אוכל לאכול, והם חולבים אותם, והם משתמשים בחלב שלהם. תגידו לי, מה הולך כאן? אדם חשב שהמציא את העולם? הנה, בבקשה, גם הם עובדים. כל כך מדויק, כל כך חבל שאנחנו לא מתבוננים לראות את הדברים המופלאים הללו, איזה פלאי, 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 פלאות. איזה פלאי, פלאות. כל דג שיבוא לאכול את דג אחר, הוא תמיד אוכל אותו מראשו. אנחנו עכשיו חודש אדר, מזל דגים. הדג בולע. איך הוא בולע אותו? רק מהראש. אף פעם לא יבלע מהזנב. למה? אם יאכל אותו, יבלע אותו מהזנב, הוא יחנק. בולע אותו מהראש שלו, כולו בולע. זה מראים, אומרים חז"ל, שזה בא להראות לאדם, שמי שרודף אחרי הפרנסה היא תברח. זה יבוא עד אליך, נכנס בפנים. מדויק עד להפלי. הכל כל כך חכם. והכל כל כך מדויק. כמה טיפש האדם צריך להיות לומר. שמה, זה נברא ככה, זה נוצר, זה פיצוצים, זה. איזה פיצוצים בראש שלך. אמרת, חמצן שאתה נושם. חמצן הזה, רבותיי, זה חומר דליק ביותר. חמצן זה חומר דליק. אתם תראו, אנשים שעושים ריתוחים חמצן, הם לוקחים ועוד בקבוק אחד של גז, מעובבים ביחד. חמצן הוא חומר דליק. רק אצלנו, שאנחנו נושמים אותו ברמה, בואו נאמר, קוראים לזה 0.5. אם בבריאה, רבותיי, החמצן היה עוד שתי מעלות למעלה, עוד אחד, שתיים למעלה, היית מדליק גפור, כל הגלובוס נדלק. מי עשה את זה שנוכל לנשום ולא יהיה באמת כזו רמה של שריפות וצרות? מי ברא אלה? מי ברא אלה? אז כמה אדם צריך להלל ולשבח ולפאר למי שאמר והיה העולם? כמה? אני זוכר שדיברנו בזמנו על הדבורים, בזה אני כבר אסיים. דיברנו על הדבורים. כך בחיים שלך אנשים הולכים, משפצים את הבית, מביאים רצפים, קונים קרמיקה, ואת יש רצף טוב, רצף לא טוב, אחד עושה לך קורבן עולה ויורד, צריך אחד שיהיה מדויק. תגידו לי רבותיי, תביאו לי שתי רצפים הכי טובים בעולם שאתם מכירים, שתיים. אני רוצה לראות אותם שאחד יעמוד פה, אני אגיד להם מההתחלה, אתם רואים את החדר הזה?
אתה תתחיל מפה ואתה תתחיל מפה, אני רוצה שבסוף תסגרו לי את הריבוע האחרון פה, באמצע בול. יש כאלה רצפים? כן, בחלומות בלילה, אולי בסרטים מצוירים. רבותיי, דבורים, ראיתם פעם את הדונג, את החלות דבש? חלות דבש זה משושה. רבותיי, זה משושה סימטרי, זה מדויק במידות. אין אחד גדול מחברו בול, אבל בול. מה הם היו בלמדו הנדסה? איפה הם הלכו? רבותיי, דבורה אחת מתחילה בצד הזה. תקשיבו אותו מה שאני אומר לכם. אחד בצד הזה, זה משושים. הם מגיעים לאמצע ושניהם ביחד סוגרים את המשושה האחרון. בטח, הם באו לפני זה עם... הם באו לפני זה עם מטר, עם לייזר. תעמוד שמה? זה בדיוק המידה, תעמוד. אתם יודעים מה זה? עבודה בלי כלום. זה עומד פה, זה עומד פה, רוט, מגיעים לאמצע, המשושה האחרון נסגר. אולי תתבלבלו, חצי משושה, פה יהיה באמצע רבע. כלום. מדויק. בפנים שמים דבש וסוגרים מלמעלה. הכוורת צריך שיהיה בה 37 מעלות גג. יותר מזה הדבש נוזל, לא טוב. אתם יודעים מה הדבורים עושים? קיץ, חום אימים. שישימו מזגן. הם שמים מזגן. אתם יודעים מה הם עושים? רבותיי, זה הכוורת? דבורים, הזכרים. מפה עומדים מהצד הזה, הזכרים עם העצלנים, לא עושים כלום, אז נותנים להם איזה עבודה ככה. אלא עומדים מהצד הזה, מהכניסה של הכוורת, עם הראש כלפי חוץ, אלא הם עומדים עם הזנב לחלק האחורי של הכוורת, הם לא מפסיקים לעשות רוח. אלה מכניסים את האוויר ואלה מוצאים את האוויר. נכנס אוויר קר, יוצא אוויר חם, הכוורת שומרת על 37 מעלות בול. מדדו לא פחות מילימטר. מי לימד אותם את זה? באיזה פקולטה הם היו ללמוד שצריך לעשות עם הכנפיים? יש אוכל שנקרא מזון מלכות. מי מקבל אותו? רק אחת, המלכה. מי זה המלכה? הבאה בתור שתהיה. סתם ככה הם מקבלים מזון רגיל. יש מזון מלכות, רבותיי, דבורה היא כזה גודל, המלכה היא ככה, פי שלוש. מי שתאכל את האוכל הזה תהיה כזה גודל. את מי האכילו? הם מחליטים. הם מאכילים אחת מהם, ועכשיו זאת יוצאת, גדלה, היא הולכת ועושה מלחמה עם המלכה הקיימת. מי שתנצח, היא תישאר המלכה הבאה. מטורף! מי ראה את כל זה? אני אמרתי לכם, הייתי פעם בכוורת, פה במשק דבורים סימון, לדבורים יש חומר שנקרא פרופוליס, אחד החומרים המטורפים. הוא אומר לי, בוא תראה. חילוני אומר לי, בוא תראה פלא. פלא. עזוב בתשובה, היה מדרוב. פלא, הוא אומר לי. מה אני רואה, רבותיי? הם שמו כוורת, שאנשים יראו, הם עשו כוורת, ככה, צרה ככה, כמו זה. ככה, קצת יותר רחב, ככה. הם שמו אותה בתוך החנות, והפתח שלה מחוץ לחנות, כאילו, החוצה, שהם יכולים לצאת ולהיכנס. חלות דבש פה, אומר לי, תורא, הנה המלכה, הנה זה, הנה זה. אומר לי, תסתכל מה קרה פה. אני רואה, רבותיי, לתאה כזה גודל. הוא אומר לי, הצליחה להיכנס. היא רצה לגנוב דבש. אומר לי, מה אתה חושב שהם עשו? כולם עקצו אותה, והיא מתה. אבל אם היא תישאר בפנים, היא תרכב, כולם ימותו בגלל כי תעשה מחלות. מה הם עשו? ציפו את כולה בפרופוליס וחנתו אותה. היא נשארה בפנים, אומנם, כי הם לא יכולים להוציא אותה, היא גדולה בשבילהם, אבל היא לא מזיקה לכוורת. עשו לה חנתה. רבותיי, חנותה בפנים. אחרי כמה זמן באתי לה וראיתי את הלטאה הזאת על המדף. הוא אומר, הוצאתי אותה, היא מפריעה להם בפנים. הוא אומר לי, זה בשבילי, זה תמיד אני עומד מסתכל, אני אומר, תראה מה צריך, הדבורים חנתו, אתם מבינים? בן אדם בשביל לחנות, צריך לפתוח את הבטן, להוציא את המעיים, למלא את זה בפנים. בחומר, איך זה נקרא, שכחתי, יש את החומר הזה, לא משנה, שמים, ווואו. אללה, הוא אומר לך, זוז, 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 אתה בבל את המוח, שימו פרופוליס, קח אותו, תחזיק אותו 200 שנה. מה זה הדבר הזה? מביא להם כל החומרים האלה, אולי נסו לפרחי, קנו קצת פרופוליס, מה? מה זה? תגיד לי, אתה משוגע, אנחנו משוגעים? תגיד לי, מה הולך כאן? אנשים לא נורמליים. תעצור שנייה ותתבונן בברוריו של השם ותגיד, בואי נע, מה רבו מעשיך אדוני? כולם בחוכמה עשית, אבל אז כנעניך. איזה אדם מגיע לאהבה גדולה. כך דוד המלך היה בשטח, מקדוש ברוך הוא, על השדות, על השדות, ליד המים, ליד הקצון, ראה את בריאתה, כל הזמן הוא עומד מעלינו משבח. לכן רבותיי, כל אחד ואחד בטעם צריך לדעת שעל ידי שהאדם אוהב את השם יתברך, האדם מגיע גם ליראת שמיים, והאהבה רבותיי היא מקור לכל הטובות. היא מקור לקשר רציף בין האדם לבין הבורא בשוכבו, במקומו, בהליכתו, כל הזמן. אני והוא הושיענה. כל אחד מאיתנו רבותיי צריך לקחת את עצמו בעזרת השם, לחזק ולחזק ולחזק את עצמו ואת הסובב אותו. כל הזמן לחשוב מהשם, לדבר מהבורא יתברך. כל הזמן, כל הזמן, היה אחד הגדולים אמר על עצמו מילים מפחידות, הוא אמר,
תראו איזה מילים, איזה מפחיד זה להגיד את זה. אומר, מרוב אהבתי אליו אינו מניחני לישון בלילה. אומר, אולי אני ארדה מרוב שאוהב את השם. לא צריך להירדה. אבל אנחנו לא נרדה. ברוך השם. אז כל אחד צריך לדעת, באמת, צריך לעבוד על זה. בפרט עכשיו אני אומר, אנחנו רואים כל כך הרבה דברים שבאמת מראים לנו, אנחנו לא מחשבי קיצים ולא יודעים מתי המשיח יבוא, מייחלים כל יום שהוא יבוא, אבל הסימנים הם גדולים. מה שקורה עם הממשלה, מה שקורה עכשיו עם רוסיה, מי יודע רבותיי מה הולך לצאת מכל זה. אנחנו מתפללים שניגאל ברחמים, אבל צריך לעשות פעולות בשביל זה, אי אפשר לישון. לעשות פעולות, והפעולות צריכות להיות שלנו, של אהבת השם, של יותר להתחזק במצוות, בלימוד התורה, בקיום המצוות בצורה יותר טובה. כל אחד, לב יודע, מרת נפשו, כל אחד יודע באמת את הנקודות שדוקרות אצלו. כל אחד מכיר את עצמו. כל אחד יודע מה אצלו חסר, ולחזק, לחזק. לא צריך אף אחד לתת רצפטים לאחרים, ניתן רצפט לעצמו, וכולנו יחד נתחזק, בעזרת השם נשמע בקרוב באמת כל שופרו של משיח וגאולה שלמה. אמן, כן יהי רצון.